מה המצב אנשים? אתם מדברים עם The King of the World, והיום אני אראה לכם את הרכבת ההרים הגדולה שלי, טוב, יאללה, בוא נראה. אוקיי, זה הכניסה. בפרקים הקודמים אני מסביר איך להכין רכבת, אז תראו איך להכין, ואם אתם רוצים תכינו גם כמו שלי. זה מאוד יפה, זה כיף. אוקיי. אוקיי, הנה זה הרכבת הגדולה שלי. הנה ככה זה. לפעמים יש לי בעיות ויש לי גם קצת לאגים, אני מצטער. הנה ככה זה. זה רכבת מאוד גדולה, אולי בפרקים האחרים אני אראה לכם רכבת עוד יותר גדולה. וזה מאוד כיף לבנות כזאת רכבת. כפי שאתם רואים זה די מהיר, אבל היא מאוד מאוד גדולה. עכשיו אני אעשה לכם עוד נסיעה בשביל בגלל הלאגים. הנה אתם רואים יש לי קצת לאגים, אז אני לא יכול לנסוע משם לשם. טוב, זה הרכבת שלי. עכשיו אני אעשה לכם סיור איך היא נראית, כי זה מהר כשנוסעים. טוב, הנה ככה זה נראה ככה. זה הולך מסולסל, ככה זה הולך. ככה. זה מאוד כיף להכין רכבת. זה לוקח זמן, אבל זה כיף בסופו של דבר. אוקיי, הנה זה החלק שאני הכי אוהב, שנכנסים לתוך מערה. הנה זה ככה. זה חלק שאני מאוד אוהב ברכבת שלי. אוקיי, זה הרכבת. טוב, תודה.